הייתי ילד בלילות עצוב משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, את היית אהבת נעוריי. האהבה הראשונה שלי? וואו, אני מתרגשת לדבר על זה. הכרתי אותו בכיתה ג' וזו הייתה אהבה ממבט ראשון. הוא פשוט שווה אותי. איך הוא היה מתמיד. כל שבוע היה מגיע. לא פספס אפילו דייט אחד. מאז לא נפרדנו. הוא ליווה אותי לאורך כל ההתבגרות. תמיד היה שם בשבילי. היה מקום מפלט. לפעמים היחסים היו קצת קשים. בתקופות לחץ ומבחנים הרגשתי שאני מחפפת בקשר, מזניחה. ובכיתה י"ב בכלל אין מפגשים לעתים רחוקות. אומרים שלום שלום וזהו. בנוסף, בדקתי אחרים מהצד. כמעט התחלתי קשר רציני עם מישהו, אבל בסוף תפסתי את עצמי והחלטתי שאני מוכנה להתחייב. אז יצאתי לגרעין עודד ואני לא מתחרטת לרגע. מסתכל